ערב טוב לנוכחים פה, ושלום לשומענו באשר הם. אנחנו ממשיכים, בעזרת השם שבוע הבא נעשה איזה רשימה. בסדר, שנדע איפה אנחנו עומדים, מתחילת התנאים עד לפה. היה לנו, בוא נגיד בגדול, רבן יוחנן בן זכאי, כן, שיוצא מירושלים, תלמידי רבן יוחנן בן זכאי. שני גדולי תלמידיו מבחינת ההמשך, שזה רבי יהושע ורבי אליעזר. תלמיד שלהם זה רבי עקיבא. זה דברנו רבי עקיבא, דברנו רבי ישמעאל חברו. אז דיברנו על מרד בבר כוכבא, בעצם בשיעור על המרד עצמו, או עד המרד והמרד עצמו, בשיעור אחד לשבוע שעבר, על אחרי המרד ודברים שקרו בעקבות המרד. מהשיעור הזה עד סוף תקופת הנדעים אנחנו בונים מחדש את עולם התורה, והיום שוב לא יהיה לנו שם, זה השיעור האחרון שאין שם אחד שמלווה אותנו כל השיעור. נדבר על כמה שמות ועל הבנייה מחדש של עולם התורה שאחרי המרד. המקור המפורסם, אמר רב יהודה אמר רב, זה ההקשר של הגמרא. ברם זכור אותו האיש לטוב ורבי יהודה בן בבשמו, שאלמלא הוא נשתקחו דיני כנסות מישראל. זה, רב לא אומר את זה, כדי להוכיח את דבריו, נחזור אחר כך לדיני כנסות. נביא את הברייתא. שפעם אחת גזרה מלכות הרשעה שמד על ישראל. איזה הקטנה, כאילו, פעם אחת גזרה מלכות הרשעה על ישראל. זה אומר רבי הכוכבא. יש הרגשה כזאת לפעמים כשקוראים את הגמרא, את הבבלי, גזרה פה, גזרה שם, פולמוס פה, זה... זה המרד, המרד, השמד, כן? שכל הסומך ייהרג, וכל הנסמך ייהרג, ועיר שסומכים בה תחרב, ותחומים שהם סומכים בהם יעקרו. מה עשה יהודה בן ברווה? הלך וישב לו בין שני הרים גדולים, ובין שתי עיירות גדולות, ובין שני תחומי שבת, כן, כדי שלא יעקרו את התחומים, בין שני תחומי שבת, בין אוש על השפרעם, ושמח שם חמישה זקנים, ואלוהם, כולם מלוו אותנו שירים הבאים, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון, רבי יוסי, ורבי אלעזר בן שמוע. רבי מוסיף, אף רבי נחמיה. כן? אז יש פה שישה, עם כל הרבי נחמיה, של חשובי התנאים בדור שאחרי המרד. וזה מבחינת, אני לא יודע איך סופרים, קוראים לזה דור חמישי, אמרתי לכם אף פעם, אני אף פעם לא מבין את הדורות של הספירה. מבחינתנו היה את אשת רבן יוחנן בן זכאי, תלמידי רבן יוחנן בן זכאי, רבי עקיבא וחבריו, ואז אנחנו מגיעים לדור הזה של החמישה הללו, ואחריהם זה דור רבי וחבריו. שאז אנחנו כבר מדברים על סיום, שעכשיו בין רבי לבין המוראים, עוד יש לנו דור מעבר, מה שנקרא, כן, רבי חייא, רבי יושעיה. אז יש לנו עוד פה עוד המון תנאים, אני לא יודע, אל תתגייסו לי לפני שנספיק אותם. כיוון שהכירו אויביהם בהם, אמר להם, רבי אדם בבא, בניי רוצו, אמרו לו, רבי, מה תהיה עליך? כן, אמר להם, הרי נוטל לפניהם כאבן שאין לה הופכים. אמרו לו, זזנו משם, הרומאים, לא כתוב פה, האנשי השמד, מלכות הרשעה, עד שנעצו בו 300 לונבאות של ברזל ועשהו ככברה. יש לנו פה עוד הרוג של מרד בר כוכבא של רבי יהודה בן בבא שמוסר נפשו כדי לסמוך. מה אתה אומר? אמרו לו, יש אבן של נופים, אמרו, לא יודע, העם, כן. זה הסיפור על השמיכה הגדולה. הזכרתי קודם, לפני שהתכנסו פה, שעל שם רבי יהודה בן בבא, שצומת סומך. היום היא, כשבאנו כל אוטוסטרדות, צומת שבין כביש 70 לכביש 79, מצפון לכניסה המזרחית לקריית עטה, זאת אומרת, מה שם? בין אושה לשפרעם. יש לכם פה את המפה, יש לנו את חורבות אושה ויש לנו את קיבוץ אושה. אז זה לא בדיוק באותו מקום. ביניהם יש את רמת יוחנן, קיבוץ אושה נמצא יותר מערב, השמאל במפה פה. אבל אתם רואים איפה שפרעם, עיר ערבית גדולה,
ואיפה אושה מקורית? ממש, מקומות. מקומות סמוכים. זה הסיפור על בסיס התורה בדור הזה. כמה קושיות על הסיפור הזה. אחד כבר, הגמרא מביאה מסורת אחרת על רבי מאיר. רבי מאיר, רבי יהודה בן וסמכי, ואמר רבא ברונה, אמר רבי יהודה, כל אומר רבי מאיר לא סמכו רבי עקיבא, הנה לו את רואה. ואז הנה יש לנו פה תלמיד ישיר של רבי עקיבא, שסמך אותו רבי עקיבא. אז יש פה תירות, סמכי רבי עקיבא ולא קיבלו, או קיבלו, סמכי רבי יהודה בן מרבה וקיבלו. יש פה כמה פירושים, זה הוא לא קיבל רבי מאיר, או שזה לא תפס, ולא קיבלו את זה הציבור, העם. ולמה לא קיבלו, אומר רשי, שכשאמר אותו רבי עקיבא, הוא היה צעיר מדי. למרות שאנחנו מדברים פה הכל סביב מרד הר כוכבא, אז כמה שנים כבר יכול להיות, לא יודע, אולי רבי עקיבא צמח אותו בצעירותו, ולפני המרד. אני לא יודע, אבל זה כבר מקשה הגמרא, שיש פה שם, שאומרים, אנחנו יודעים שרבי עקיבא, בסך הכל מדובר על תלמידי רבי עקיבא. אז זאת קושייה אחת. ולפני הקושייה הבאה, אני רוצה להעיר שהגמרא מביאה את זה דרך אגב. כמו הרבה פעמים, אבל פה חשוב איזה דרך אגב. אומר רב בהתחלה, אמר רב יהודה, אמר רב, ברם זכור אותו על רבי יהודה, שאלמלא הוא נשקחו דיני כנסות מישראל. למה דווקא דיני כנסות? כי לא דנים דיני כנסות, אלא סמוכים. סמוך שהם סמוכים. אז זה ממש דבר שנראה לנו בקטנה, כאילו. אז לא ידעו לדעים, אחר כך כבר אמרו דינים קצת בבבל, זאת אומרת, בגלות לא, אז ממילא זה בטל. אבל מעמידים את זה על לא שבטלה תורה, אלא בטלה סמיכה, שיהיה מדור לדור. הסמיכה, אחר כך עבדה. אנחנו מנסים לשחזר, לדעת, להגיד עד מתי זה באמת עבד, שרב סומך תלמיד, אבל היא עבדה לישראל, תקופת הראשונה כבר לא היה. ניסו להחזיר את זה לפחות פעמיים בהיסטוריה. היה ניסיון רציני מאוד בצפת, שאחרי גירוש ספרד, רבי יהודה בירב סומך חמישה תלמידים, אני מזכר חמישה בגלל הסיפור הזה, ואחד מהם זה רבי יוסף קארו. אבל הם מבינים שלפי הרמב״ם אפשר להחזיר את הסמיכה בתנאי שמסכימים לזה כל חכמי ישראל. ובצפת זה לא כל חכמי ישראל, בגלל שיש אז עוד מרכז, וזה בירושלים. ויש חלופת מכתבים מרתקת בין בעצם רבי יהודה ברב לבין המהרלב"ח, שהוא, אני לא יודע, בראש חכמי ירושלים, לפחות הדובר של ראש חכמי ירושלים, מה זה? מהרלב"ח זה רבינו לוי אבן חביב, אביו זמרי אבן חביב. כשאני לומד תקופת הראשונים, אני לומד על דור המעבר, בין הראשונים האחרונים, אני חושב שהוא אחד האנשים הכי הרבה פער בין החשיבות לבין ההיכרות. זאת אומרת, הוא ראשון חשוב, סוף תקופת הראשונים, שאף אחד לא מכיר. השפיע מאוד מאוד על האגדה, הוא בעל, המלקט, העורך, לכלו איזה של העין יעקב. וגם כתב פירושה לטור, שלא לא, לא לפנינו, אבל בית יוסף הכיר אותו והשפיע. איך גרם זה מהרלב"ח, מהצמיחה היא, לא חשוב. בכל אופן, מי שהעביר את המכתבים בפולמוס על הצמיחה, היה אחד מצעירי הסמוכים, שזה רבי יוסף קארו. והוא לא רק העביר את המכתב, הוא גם ייצג את הדברים. ויש לנו את הכל בישות המהרלב"ח, שאתה מערך מביא את כל המכתבים שלו, כל המכתבים שלו זה הורה, וגם את כל הדיונים שהיה לו, עם רבי יוסף קארו, והוא כותב, והוא יוצא נגד דברים שאמר רבי יוסף קארו, במכתב לרב של רבי יוסף קארו, רבי יעקב ורב, ורבו של רבי יוסף קארו, עונה, והוא אומר, תשמע, באמת התלמיד שהביא את המכתב, הוא הגזים, כאילו, הוא יוצא קצת נגדו, תעוד מרתק. אבל היה ניסיונות, והיה אחר כך עם הרב הרצוג, היה ניסיונות בהמשך גם ב... היה ניסיונות להשיב את הסמיכה, אבל זה אירוע מכונן שהסמיכה לא עבדה בישראל. אני חושב שהבבלי ורב מצמצמים את זה, אבל הברייתא המקורית היא שואל איך לא עבדה תורה במרד בר כוכבא. ומין את הסיפור הזה, מין סיפור מכונן שהתורה ממשיכה והתפזרות בורחים
כל עוד רוחם בם, והוא אומר, רוצו בניי, זה ממש כמו סרט כזה, כן, הוא אומר, רוצו, רוצו, יש את המשפט, בניי רוצו, והוא נשאר, הוא כבר לא יכול לרוץ, והם תוקעים בו את ה-300 לונאות של ברזל, והם בורחים למקומה, זה כמו סיפור, ארבעת השבועים כזה, סיפור מכונן של המשך התורה אחרי מרד בר כוכבא. קושייה אחרת שם מעניינת, מביא הרב מרגליות, זה על סנהדרין. על סנהדרין יש לכם מרגליות העם, אתם לומדים סנהדרין שלא ימיש מידכם ספרו המצוין, האחרון שכותב בפשטות ונפלא, כותב שם הרב ראובן מרגליות. הלך לשם שני ערים גדולים, שם דיון שבת בנו של שפרם. יוען בספר ארץ ישראל שמונותיה, מאריז הורוויץ, שם תמה על מה שאמרו בין שני ערים גדולים, והרי אין בכל הסביבה היו ערים גדולים, כי הם גבוהות נמוכות, והר של שפרעם גבוה רק מ-1,000 מטר מעל פני הים, ובעיניי ראיתי ביותי שם כמה פעמים, עד כאן לשונו. כן, הוא של שפרעם, באזור קריאת עטה, מה שיש בנו של שפרעם היום זה נקרא יער קריאת עטה, שם זה חורשה. אבל בטח שם הרים, כן, זה שטח שטוח. ואומנם עיון בספר, אז מתרץ הרב מרגליות. אומנם עיון בספר עשר מסעות נשא שכינה כנגדם על הסנהדרין, מיבנה לאו שם משה לשברם השרם ותשארים. נהיה מובן כי כאשר הצר אויב עד כי הוכחה הסנהדריה להרוג מקומם ומצרים את עין, ולא יכל לקבוע מיד ישיבתם באיזה מקום אחר רחוק מקומם, כי יד האויב הייתה משיגה אותם גם שם. ואך כעבור איזה זמן קבצו שיר באחד המקומות, והוא סופר בזה כי בן אושה לשפרעם, כלומר, בתקופת הימים שבין ישיבתם באושה לזמן שהתעשו בשפרעם, אז היה אותו מאורע ששמח רבי יהודה בן בבא את התלמידים באחד המקומות. ולפי מובן זה, בן אושה לשפרעם אינו ציון מקום, רק קבלת זמן. כן, זאת אומרת, הוא עמד בין שני ערים גדולים, ובין שתי עיירות גדולות שלא כתוב מה שמם, ובין שני תחומי עוד שבת, ומתי היה אותו מעשה, קורא את זה מרגליות העם, בן אושה לשפרעם. בין סנהדרין באושה לסנהדרין שפרעם, בזמן שהסנהדרין לא הצליחה להחזיק מעמד. זה מבריק, אני לא יודע עד כמה זה משכנע, הרי בכל זה בין יבנה לאושה, זה אושה הייתה בעקבות, בלי להיכנס לפרטים, תירוץ באמת מבריק לקושייה גדולה, שזה לא מסתדר גיאוגרפית, אבל חוץ מזה לא מסתדר גיאוגרפית. האם החמישה האלה ששמח אותם רבי יהודה, והם לא תלמידי רבי עקיבא, הסיפור הזה נראה טיפה מוגזם, והנה, בגמרא ביבמות, ידועה מאוד, הגמרא הכי מפורסמת בל"ג בעומר, כן, כי היא היחידה שאיכשהו מתקשרת. 12,000 זוגי תלמידים היו לו לרבי עקיבא, מגבעת ועד אנטיפטס. וכולם מתו בפרק אחד, מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. וזה כידוע, כן, מרד בר כוכבא. והיה עולם שמם, עד שברבי עקיבא הצבע אותנו שבדרום, דווקא אנחנו מדברים עליהם מעבר מהדרום לצפון, ושנאה להם רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי, ורבי שמעון ורבי אלעזר בן שמעון. מספרתי את האנשים, תראו, זה בדיוק אותם חמישה, שני האחרונים מתהפך הסדר. מה זה? גנב את התלמידים. אבל רבי עקיבא קודם. והם העמידו תורה באותה שעה. זאת אומרת, הבבלי מכיר שרבי מאיר הוא סמכו רבי עקיבא. ויש לנו בעצם מקור של אותה רשימה שרבי עקיבא מתו כל תלמידיו, ואז רבי עקיבא יש לו אלפי תלמידים, או 12,000 זוגות תלמידים, והם כולם מתו, ואז חמישה אחרים מתחילים את התורה. ופה לא כתוב מרד. משום מה מעלימים פה את העניין של מלכות הרשעה, אבל זה אותם חמישה תלמידים, וזה מיוחס לרבי עקיבא. זה גם יותר מוכר מהקודם. אני חושב שהחצי הראשון. לא, זה מאוד מוכר הסיפור רבי יהודה בן בבא. אני חושב, אני לא שמים לב שזה את החמישים. שתלמידים של רבי עקיבא, שרבי עקיבא אז. כולם מתו מהמגפה, והם... אני חושב ש... לא יודע, חשבתי שמוכר, אי אפשר לדעת מה מוכר. יש צומת. לא יודע, כותב, בלי קשר, ידידנו, פרופסור שמואל ספראי, הבאנו משבוע שעבר גם משמו, כל המעשה, הוא מדבר על המעשה בסנהדרין, של רבי יהודה בן רבא, מלא מטען רעיוני וכתוב בצעירות רבה, אך אין לו כל רקע היסטורי ריאלי. אני לא אוהב כך לדחות בקש. בכל אופן, אותם חמישה אנשים, הם ההמשך, יש לנו שתי מסורות על מיס, על מאיפה באו. אני חושב שהמקור רבי יהודה בן בבא רוצה להדגיש את עניין השמיכה. המקור רבי עקיבא רוצה להדגיש את עניין לימוד התורה. לא הייתי ככה אומר על מקור. המקור הזה הוא הריאליה שלו, יש לה כמה קושיות, וכנראה
היא מצרפת כמה סיפורים או משהו אחר. אין ספק שהיו פה חמישה תלמידים, אין ספק שהרגו עוד בן דבר נהרג. בכל אופן, זה הנקודת פתיחה. עוד נקודת פתיחה. לא, עוד סיפור. הכינוס בבקעת רימון. החצי הראשון וגם החצי הראשון של הדרשות. מעשה שנכנסו שבעה זקנים לעבר את השנה בבקעת רימון. ומי היו? רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסף, רבי שמעון ורבי נחמיה. כן, הארבעה הראשונים הם אותם ארבעה. אין פה את רבי אלעזר בן שמוע. אבל יש פה שניים נוספים, רבי אלעזר בן יעקב ורבי יוחנן הסנדלר. רבי יוחנן הסנדלר הוא יותר זקן. אמרו, כמה מעלות בקודש ובתרומה? זה סיפור קשה בסך הכל. כמה מעלות בקודש ובתרומה? עוד שנייה נסביר. עכשיו אני אקרא את שני התירוצים. רבי מאיר אומר 13, רבי יוסף אומר 12. אז בואו נקרא את הוויכוח, אפשר להפסיק פה עכשיו באמצע. אמר רבי מאיר, כך שמעתי מרבי עקיבא, 13. אמר לו רבי יוחנן הסנדלר, שימשתי את רבי עקיבא עומדות, מה שלא שימשת יושבות, ישיבות. אמרו רבי יוחנן הסנדלר, אלכסנדרילה המיתוהו, ועמדו משם בנשיקה. סיפור קשה מאוד להבינו, ויכול להיות שזה חלק מהעניין שקשה להבין. אז קודם כל ההתחלה, כמה מעלות בקודש ובתרומה. אז ירושלמי בתחילת פרק שלישי בחגיגה, זה עולה על המשנה שדנה בעצם מדברת לכמה מעלות בקודש ובתרומה. כך אומרת שהמשנה, חומר בקודש ובתרומה. ומביאה רשימה, שמטבילים כלים בתוך כלים לתרומה, אבל לא לקודש. אחוריים בתוך בצוותה בתרומה, אבל לא בקודש. קודש זה בשר קודש שהכהנים אוכלים, תרומה זה תרומה שהכהנים אוכלים, הם צריכים לנהוג הקפדות של קדושה גם בקודש וגם בתרומה, אבל יש דברים שהם נוהגים בקודש ולא בתרומה. אז יש פה משנה, רשימה או דוגמאות, והשאלה כמה יש? 12 או 13? אז כמובן נשאלת השאלה, נכנסו שבעה זקנים לעבר את השנה בבקעת רימון. מה אתם מתחילים לדון בחומר הקודש מהתרומה? שאלה קשה מאוד, הבאתי לדוגמה פני משה. נתנו לי בנו לפלפל בתחילה כמה מעלות בקודש. והטעם שהתחילו בזה, לפי שכל עיקר של עיבור השנה הוא כדי לשמור זמן הפסח, ואז הקודש. ואף על פי שאלו התנאים רובם היו לאחר החורבן, לזכר עשו כן. וככה בדרך כלל הולכים כל הפרשנים, ויש אמרו לעלות ירושלים על ראש שמחתם. כן, קודם כל התחילו בקודש ובתרומה. אבל דבר מבריק, כותב פה מי שכבר הזכרנו קודם, הרב מרגליות, זה ירושלים בחגיגה, אין פה מרגליות הים. אבל יש לו איזה מאמר שנקרא אלכסנדרי להמיתו. אלכסנדרי להמיתו זה מה שאמרו אחר כך, כן? שנמצא בספר זיכרונות. וכך אומר על זה הרב מרגליות. אמנם ידענו כי לא פעם גזר מלכות הרשאה לחודש, רדפה את חכמי ישראל שהתקבצו לקבוע עיבור שנה, ואז הוכחו לומר דברי ברמיזה, בלישנה דחכמי. גם שנתנסו בקעת רימון לא יכלו לשוחח בגלוי, שכן עמדו לסדר עם קביעת אותה שנה. אם י"ב חודש, אם נוסיף חודש אחד, דנו פה על מעלות הקודש, 12 או 13. בניגוד לקודם שהרב מרגליות, אמרתי, זה מבריק, אבל אני לא בטוח אם משכנע, או זה גם מבריק וגם משכנע. הסיפור הזה הוא כולו סיפור קשה, ויש לנו עוד סיפורים שאנחנו נראה אותם, בעזרת השם, בסדרה, לא יודע, עם רבי, אנחנו נראה עוד עם דוד מלך ישראל, שמילות קודם, רבי עקיבא ראינו. עם החבוש, הוא היה חבוש ו... לא, אבל שם זה לא על עיבור השנה. אני אומר על עיבור השנה דווקא. אבל רבי עקיבא ראינו שהוא יורד לנהרדה אלא ברשנה. כן, לבד השאלה... ראינו רבי עקיבא, כן, שאומר קוד בכלא של הרוחל. כן, שגם המעשה היה החלוצה. שגם החלוץ היה בכלא וגם ההנחה נאמרה מהבית האסור. כן, נכון. אז ההצעה שפה ש... כמה מעלות בקודש ותרומה? 12 או 13, הכוונה כמה חודשים מהשנה. פשוט מילת קוד, שמישהו שיחשוב שמדברים על המשנה הזאת. ואז מנסים להגיד, האם רבי עקיבא, שכאמור הוא היה רבם בזצל, כן? היד, לאחר הוצאתו להורג, שמה הוא היה אומר במקרה הזה? בכזו שנה הוא עיבר ובכזו שנה הוא לא עיבר. אז הוא אומר, שימשתי,
את רבי עקיבא עומדות, מה שלא שימשתו, יושבות או, או ישיבות, ביטוי קשה, יכול להיות, אולי הפירוש הכי פשוט, זה שיש את התלמידים שעומדים ואת התלמידים שיושבים, זאת אומרת, הוא אומר ששימשתי אותו הרבה מאוד שנים, אבל הבאתי שני פירושים, אחד פירוש חמוד, שמצאתי בבלוג, אני נקרא רב צעיר, הואיל והוא לא אומר את שמו, אני לא אגיד פה את שמו, אבל מי שרוצה לדעת את שמו, אני אגיד לו אחר כך. הלימוד, הוא כותב, המשמעותי המתקיים בישיבה הזו, הלימוד הפורמלי. יש גם לימוד לא פורמלי, כזה שמדברים עם הרב בדרך מכאן לשם וכדומה. ברור שרוב הלימוד נעשה באופן הפורמלי, כן, בשיעור. והלימוד הלא פורמלי הוא תלוי בקשר הנפשי בין הרב לתלמיד. האמירה שימשתי עומדות מה שלא שמעתי יושבות, תתפרש לפי זה כך. לא היו יותר שיחות עם הרב בפינת הקפה, יותר ממה שאתה ישבת בסדר. אני חושב פירוש מאוד חמוד, שימשתי עומדות מה שלא שימשת יושבות. זאת אומרת, היה לי, כמו שאומר, היושבות זה השיעורים, והעומדות זה בין לבין, בשבילים. אני זכיתי לשמש אותו, זאת אומרת, לא רק ששמעתי המון המון שיעורים, הרבה יותר ממך, אלא אפילו הזמן המצטבר של בין השיעורים יש לי יותר ממה שלך. זה פירוש מאוד חמוד, אני רוצה, אבל אם כבר, רב צעיר, פירוש יפה, אז אני רוצה גם בתור רב צעיר להביא לכם עוד פירוש, להציע לפניכם פירוש אחר יפה. תראו, תנו רבנן, ממות משה ועד רבן גמליאל. כן, מעניין. לא היו למדים תורה למעומד. מי שמת רבן גמליאל ירד חולי לעולם. היו למדים תורה מיושב. ראינו דתנון, מי שמת רבן גמליאל בטל כבוד תורה. אז לפי זה, מה זה שימשתי עומדות? מה שלא משימת היושבות. לפני שעמד החולי לעולם. כן, אתה צעיר. אתה רגיל לשבת. אני עוד שימשתי. בזמן שלמדו תורה בעמידה, אני, זה זאת אומרת, כך אומר הזקן, הזקן לצעיר. כך אני רוצה להציע לפניכם. אמרו רבי יוחנן הסדלר, אלכסנדרי לעמיתו. טוב, עשו פה, פה קשה, לא הבאת כבר עוד פרושים, אבל אלכסנדרי זה, זה מאלכסנדריה שבמצרים. ועל האלכסנדרים אמרו שהיו כעסנים או עצבניים או כמה. ויש פעם ביומה, כשיוצאים משם, ואז אומרים שהיו אלכסנדריים, ואז אומרים, לא אומרים את אלכסנדריים, אמרו בבלים, אבל אמרו אלכסנדרנים, בגלל שזאת אומרת, זה סוג של, של אופי. לא רוצה להגיד היום על איזה עדה אומרים, לא להעליב אף אחד. אבל אם זה היה העדות שלה, אז אמרו, הוא ענה לו בצורה כזאת, שהיה באמת אוהב שהוא אלכסנדרי לעמיתו. אבל למרות הוויכוח, עמדו משם בנשיקה. לא, לא, אגב, לא כתבו לנו איך הכריעו, זה 12 או 13, אבל עמדו משם בנשיקה. הלאה, מי שלא היה לו, אז מכאן זה, זה תרגום, תרגום שלי, מי שהיה לו גולה, מי שלא היה לו גולה, היה חברו חותך מגולתו ונותן לו. כנראה מדובר על, על סוג של תלית, או סוג של בגד. ולמה היו עושים כך, שהיו כולם דורשים שם פסוקים משבע שבע פנים? טוב, זה לא מסביר לנו למה עושים כך, אבל אולי, למה עושים כך עם הטלית? כי היה איזה בגד מיוחד של זקנים שיושבים בעיבור החודש, אבל הם, הם גלו לאושה, סליחה, לבקעת רימון. בקעת רימון זה, זה בקעה באזור, איפה שהם בית רימון. זה כבר בגליל, גליל התחתון. אבל לא היה להם את הבגד. אז הם... אז לקחו איזשהו בגד מקורי וחילקו אותו לחתיכות שכל אחד יהיה לו את אותו, את אותו, את אותו בגד המקורי. שיהיו כולם דורשים שם פסוקים משבע שבע פנים. השיר ענה לי דידי, שירת דודי לקרמו. אז, אז בואו לא ניכנס לזה, הבאתי את שירת דודי לקרמו, שהם כאילו דורשים, אני חושב שקרמו, אולי אני מגזים, זה קרן ביבנה. נדרשת בכמה פעמים, אגב, לפני כמה חודשים נדמה לי, מצאו שם אלפי אלפי חביות יין, שאמרו שזה הכרם, היקב הכי גדול במזרח התיכון, שהיה, זאת אומרת, היה גם כרם אמיתי, לא רק התלמידי חכמים שישבו שירות שירות ונמשלו, ונמשלו לכרם. שהאם דרשו את זה עד כדי כך, אז הבאתי את הפסוקים, אבל לא, בואו, אולי לא ניכנס לזה, שנספיק יותר. אבל נמשיך. וכילסו לאחרון מה שמצא בתוכה, לא חשוב, אמרו רבי שמעון בר יוחאי, אולי זו ההתחלה של
שלטונו של רבי שמעון בן יוחאי, עליו נקדיש לו שיעור בעזרת השם. ולמה היו דוחקים מעתה לזה הדבר? שיהיו דורשים אלוהים מסכה לא תעשה לך, מה כתוב אחריו? אתך גם מצוא תשמור. כן, מופיע גם במשפטים וגם בכתיסה. אז הנה יש לנו פה פסוק בפרשת שבוע, היום פה בדף הזה, שני פסוקים בפרשת שבוע. סגחה פרטית. אלוהים מסכה תעשה לך ואתך גם מצוא תשמור. אמרו, כל מי שסיפק בידו לעבר את השנה ואינו מעברה, כאילו עובד עבודה זרה. זאת אומרת, בסכנת נפשות אדירה, הם מתכנסים לעבר את השנה. למה מי שיש בידו לעבר את השנה לא מעבר אותה כאילו עבד עבודה זרה? זה לא דווקא עיבור השנה. זה שמירה למסורת הלוח. זה לא כי באותה שנה יש 12 חודשים שלי, לא 13. כי זה המשכיות, אם אין לנו הנהגה, אז אין ללוח. זה אחד הדברים שהם חייבים לעשות בתוך הסכנת נפשות, לקבוע את הלוח, להגיד שהנה ממשיכה פה התורה, יש לנו המשכיות. מי שבאו ללך לשם אמרו, בואו נראה מה עשינו. רצו לציין את זה, אבל אפשר לציין כי יראו את זה רומאים, אז עשו פשרה כזאת, והוא שם סלע אחד של שיש. וכל אחד ואחד נתן מהם מסמר וקבע בו. והוא יורד ושוקע בו כעיסה, כנראה זה נס. האבן חזקה כמו שיש, אין לנו מצבורי שיש בבקדה. הכוונה אבן חזקה כמו שיש, ובכל אופן המסמרים היו שם בקלות, כדי שההשגחה גרמה שהם יוכלו לשים מעשיהם. ונקרא שמו עד היום כיפה מסמרה. זה לא המסמרים שכל אחד אומר, פה היה, ולא יודע מה הנס הגדול יותר. האם שהם הצליחו לשים את המסמרים באבן החזקה הזאת, או שהם מסרו את נפשם על קידוש החודש כדי שיהיה, על עיבור השנה, כדי שיהיה המשך לוח שנה בישראל. הלאה, זה היה בית גימל. אז כן, הבנו שיעור שקראנו לו מירושלים ליבנה, כשרבן יוחנן בן זכאי יוצא, המרד הגדול מעביר לנו מירושלים ליבנה, מרד בר כוכבא מעביר לנו מירושלים לאושה. מירושלים לאושה, אושה לאו דווקא אושה, זאת אומרת אושה ראשונה, אבל מכאן יהיה לנו לאו דווקא סנהדרין, חכמי ישראל יהיו לנו בית שערים, ציפורי, טבריה, המרכז יהיה בגליל. המרכז יהיה בגליל, ואם נמעט את תלמודה של קיסרין, בדור שלישי לאמוראי ארץ ישראל, המרכז הוא בטבריה. ברבי יוחנן טבריה, הגאונים, רב שמואל גאון, גאוני ארץ ישראל, יש בטבריה, בעלי המסורה של בטבריה. יש לנו כמה מקומות בדרום, אין לנו ירושלים. אז מה יש? מה יש? משנת בר כפרה תהיה בדרום, נמצא משל בסוסיה. לא, לא, לא. אין הרבה. הגליל הופך להיות המרכז. עכשיו, מה שקוראים לו מיבנה לאושה. אז הנה 10 מסעות, אמר רב יהודה בר אידי, אמר רבי יוחנן, 10 מסעות נסע שכינה. צריך לקרוא את זה, ונגדם גלתה סנהדרין. זאת אומרת, נשנה שכינה מקראים, פסוקים, זה מגמרה. עשר מסעות נסעה שכינה, זה מקראים, מביאים פסוקים. וכנגדם גלתה סנהדרין, מגמרה, ויש פה רשימה. מלשכת הגזית לחנות, מחנות לירושלים, ירושלים ליבנה, ומיבנה לאושה. בגרסת הדפוס וגם בכמה כתבי יד, יש פה מאושה ליבנה ומיבנה לאושה, זה אנחנו לא בטוחים מה זה. אבל הלאה הוא מאושה לשפרעם, משפרעם לבית שערים, בית שערים לציפורי וציפורי לטבריה. רואים שכל החצי השני, הבעיה שאנחנו לא גורסים מאושה לבין לאושה, יש לנו רק 8. אז נוסיף עוד משהו. 3 ראשונים זה בירושלים. כן, אפשר כזה לחנות, מחנות לירושלים, זאת אומרת, זה בתוך ירושלים. אז עכשיו יש לנו אחרי ירושלים, ירושלים יבנה, יבנה לאושה, ובתוך אושה כולם בגליל. וטבריה עמוקה מכולן. אמר רבי יוחנן, משם עתידים להיגאל, שנאמר, התנערים מאפר קום משבי. מי שלמד את המשפט הזה כמובן, הוא רבי שלמה הלוי, את תלמיד הארי, שכתב את לך דודי, שיושב בצפת ומדבר על הגאולה. התנערים מאפר קום משבי, מסתם הוא מדבר על ירושלים, אני רוצה להאמין, אבל הוא רומז לעירו שלו. ועל זה תראו את המדרש בשיר השירים, על הפעם הראשונה שיושבים באושה. בשלפי השמד, בסוף השמד, לאחר השמד, נתכנסו רבותינו לאושה.
ועוד פעם השמד, אנחנו קוראים לזה כמו שראינו קודם, על השעת השמד הגדולה, שזה מרד בר כוכבא, סתם שמד, מרד בר כוכבא. ואלו הם, ועוד פעם הרשימה בשינוי סדר וקצת שינויים, רבי יהודה ורבי יהודה, רבי נחמיה, קודם היה שומרים, רבי מאיר, רבי יוסי ורשבי, ורבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי, רבי אליעזר בן יעקב. לא נדבר על הרשימה הזאת עכשיו, לא נשווה אותה, כמעט אותו דבר. שלחו אצל זקני הגליל ואמרו, כל מי שהוא למד יבוא וילמד. דבר ראשון, כל מי שיודע, כנוס חרום, כל מי שלמד תורה מתבקש לבוא לאושה. דבר שני, כל מי שאינו למד יבוא וילמוד. כן, אנחנו, גיוס כלל, מי שיודע ללמד יבוא, מי שלא יודע, גם יבוא. אנחנו ללמד אותו, כן, זה מראה על המצוקה. נתכנסו ולמדו ועשו כל צרכויות, כל מה שצריכה התורה. כיוון שהגיע הזמן להתפטר, אבל אולי זה גם אכלו, כי אנחנו רואים בהמשך שמדובר פה, שהקבוצה המארחת הביאה אוכל. כיוון שהזמן הזמן להתפטר, אמרו, מקום שהתקבלנו בתוכו, אנו מניחים אותו רקם, חלקו כבוד לרבי יהודה שהיה בן עיר. אתם רואים פה בתחילת הרשימה, כתוב רבי יהודה. בשתי הרשימות הקודמות, הוא היה שני, אחרי רבי מאיר. אז אולי הקדימו אותו, כי זה, הוא, כמו שאמרנו, קבוצה מערכת, הוא רב המקום. סתם רבי יהודה, רבי יהודה, מה זה? כן, רבי יהודה בן אלי, סתם רבי יהודה, אני רוצה להעיר עליו שהוא לא היה תלמיד רבי עקיבא, כמו הגליל. הוא היה תלמיד של אביו, כנראה רבי אלי, ורבי אלי כנראה היה תלמיד, נדבר על רבי יהודה, בעזרת השם הבא, כנראה אביו רבי אלי היה תלמיד של רבי אליעזר, שהיה רבו של רבי עקיבא. זאת אומרת, יש לנו פה המשכיות, אין שאלה מי ישמחו, אבל זה לא, הוא לא מהחבר'ה הזאת, הוא גלילי. כיוון שגם אותם אמרו, מקום שנקבלנו תוכה, אנו נתנו תורה ורקם, חלקו כבוד לרבי יהודה שהיה בן עיר. ולא שהיה גדול לנו בתורה, אלא מקומו של אדם ומכבדו. זה לא שהוא היה הכי גדול, תורח הסיפור להגיד לנו, אלא הוא היה הכי רב המקום. נכנס רבי יהודה ודרש. תראו, עכשיו, יש פה כמעט כל אחד שמופיע פה דורש, לא אחרתי להביא את כולם, אבל תראו, הבאתי כמה שלא, שחשוב, הכל חשוב, שלא תפקתי. משה ייקח את האוהל ונתן לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה, וקרא לו אוהל מועד. והיה כל מבקש השם יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. פרשת שבוע. כי תיסה, פעם שנייה יש שם פרשת שבוע. השגחה פרטית, כמו שראים בחסידות על כאלה מקרים. לא יודע פרטית, זה כללי, קיבוצים, כן? לא רק שאדם לומד, זה פה בזכות החבורה. אחרי חטא העגל, משה נוטה את אוהלו מחוץ למחנה, אפשר לדבר הרבה מאוד על נטיית האוהל, רק אני אעיר ש... אמרתי לזה שיעור בבוקר על מה בדיוק היה חטא, שיטת רמב"ן ואבן עזרא, שהחטא היה... את מי מחליף העגל? כן? שמחליף את משה. ואז אולי, אם מגשים את משה, אז לכן אולי משה מתרחק. לא, השיטה הזאת, יש כמובן שיטות אחרות. בכל אופן משה נוטה אוהלו מחוץ למחנה. דורש רבי יהודה, נאמר כאן הרחק, נאמר להלן, ונאמר להלן, אך רחוק יהיה ביניכם וביניו כאלפיים אמה במידה. מה רחוק הוא דורש, כן, גזרה שווה. מה רחוק שנאמר כאן אלפיים אמה, אף כאן הרחק אמרו לה אלפיים אמה, זה נורא רחוק, זאת אומרת, זה לא סתם מחוץ למחנה, אלפיים אמה מחוץ למחנה. והיה כל מבקש משה, אין כי, כן, אז מי הולך לאוהל? מי שרוצה לראות את משה, אבל כתוב כל מבקש השם. מבקש משה אין כתיב כאן, אלא מבקש השם. מכאן למדנו שכל מי שמקבל פני חברים, כאילו מקבל פני שכינה. ואתם, אחינו רבותינו גדולי התורה, מי שמצטער בכם 10 מיל, או 20, או 30, או 40, כדי לשמוע דברי תורה, לאחת כמה וכמה שאין הקדוש ברוך הוא מקפח שכרכם, בזה הוא בבא. שבת, בליל שבת, דרשתי, כמו כל ליל שבת, בתפילה, גמרא מחולין, על רבי שאוכל ירק מבית שאן, לא, סליחה, רבי מביא, שומע מסורת מרבי מאיר שאכל ירק מבית שען, הכוונה בלי מעשר, ואז אומר שבבית שען אין בה חובת מעשר, ואז אומרים לו, אבל אבותיך לא אמרו ככה, ואז אומר אבותיי, אין לי מקום להתגדר בו, על מסורת, מסורת פסיקה, על פסיקה בלי מסורת פסיקה, ואז הגמרא מביאה על זה, אגב, במשך הסיפור, מביאים על מדרש, לא ייזך החושן,
שהחושן זה כמו חושן המשפט, זה דבר הלכה, שאם יש הלכה לא מזיזים את המקומו, ואל תגיד להם מסורת משפט. וככה דיברתי על מקום שהניחו למבטנו ואפשר לחדש בהלכה. אחר כך ניגש אליי מישהו ואומר לי, דברת על הרב מלמד? אמרתי לו, ודאי. אז למה לא אמרת? אז עניתי לו מה שעניתי, אבל כך, כך דרכי, אני, כשאני מדבר על אקטואליה, אני לא בא ואומר אקטואליה, אני אומר את הדבר בלי להגיד אותו, ככה עושים פה, ככה עושים בדרך כלל רבותינו, ובזכות זה דבריהם לנצח. הוא לא אומר פה, תשמעו, אנחנו פה באושה. אושה זה לא ירושלים ואפילו לא יבנה. זה מחוץ למחנה. מחוץ למחנה, חשבתם שמשה שם את זה מטר מחוץ למחנה? לא, רחוק, הרחק, הרחק, הלך 2 קילומטר, רחוק. הוא לא סתם אומר, יש לכם שכר פסיעות. הוא אומר, גלינו לגליל, והוא לא בא ואומר, זה ממש צניעות. הוא לא בא ואומר, כן, התנערי מאפר קום משבי, אושה עיר הגאולה, מכאן תצא תורה, מה לי יבנה, מה לי אושה. הוא לא אומר, הוא ממש בצניעות, הוא אומר, תשמעו, לפעמים צריך ללכת כדי לשמוע דבר השם. אנחנו, בגלל המרד, גלינו, בגלל השמד, גלינו מיבנה ממקום התורה. מי שבא לפה לשמוע דבר השם, אז דבר השם אפשר לשמוע בכל מקום. הנה משה נטעו הלא רחוק. זה הדבר תורה שם. והוא לא אומר את זה. הוא לא אומר את המילה יבנה, הוא לא אומר את המילה אושה, הוא לא אומר את המילה שמד. כך דרכם, ככה לדורות. יש לנו שכל מי שהולך לשמוע את דבר תורה זה אשרף, אבל הוא דיבר על אותה נקודת זמן. אז זה דבר תורה של רבי יהודה. נכנס רבי נחמיה ודרש לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. דרשה ארוכה, לא הבאתי, אבל אמר, הם לא היו צריכים את האוכל והמים. היה להם מן, היה להם באר, היה להם... ובכל אופן נגזר גזרה גדולה על ההמוני והמוני. ואתם בני אושה, שהפוך עשיתם, שכן הבאתם, שקידמתם רבותינו במאכלים ומשגיחים ומתותכם, הקדוש ברוך הוא יפרע לכם שכר טוב. ועכשיו ידברו כולם, כולם יגידו בסוף, בזכות בני אושה, ויש לה לי מקום להביא את דרשתו היפה של רבי מאיר, שגם זה יעלה ככה. ותראו, נכנס רבי אליעזר בן עקיבא ודרש. מדבר משה והכהנים והלוויים עם כל ישראל אמור, הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית עליהם. היום קיבלו תורה, אבל כבר 40 שנה קיבלו תורה, כן? זה בסוף ספר דברים, ואת אמרת, היום הזה, אלא מנמד. שכיוון ששנה להם משה את התורה וקיבלו בספר פנים יפות, העלה להם הכתוב, כי היא לקובלי היום מהר סיני. לכך נאמר, היום הזה נהיית עליהם השם לוקחה. ואחתם, אתנו בני אושה, עוד פעם את המשפט שכולם אומרים, קיבלנו בספר עם בני יפות. מה רוצה רבי אליעזר בן עקיבא להגיד? בדיוק, היום זה כמו מעמד הר סיני. מה היום? אנחנו גלינו, אנחנו בורחים, אנחנו יושבים באיזה חור נידח. כשלומדים תורה, זה כאילו ניתנה תורה. משה אומר בסוף שנת ה-40, היום הזה נהיית עליהם. מה הכוונה היום הזה נהיית עליהם? כל יום. כל יום ששונים את התורה, לא כל יום. כל פעם ששונים את התורה, שונים זה גם משחק מילים או משנה תורה, כל פעם שאנחנו שונים את התורה, כאילו נתנה תורה לעם ישראל. ועכשיו זה לעודד את היושבים ביבנה, המסכנים, ואומרים, הם לא אומרים פה זה לא ירושלים. הם אומרים שהם גרו שם, הם לא אומרים פה זה לא ירושלים. הרי ליבנה, דור ראשון ביבנה, בטח זה מה שהם אמרו. אבל הם פה כבר התרגלו ליבנה, כלומר, פה זה לא יבנה. יושבים פה ולומדים כאילו היום ניתנה תורה. וככה כל הדרשות שם מרמזות לזה שמפה תצא תורה. אבל מפה תצא תורה לא כי אושה היא המקום החשוב. למה הם לא אומרים כי אושה היא המקום החשוב? כי מבינים. הם מבינים שכבר אין פה שמעכשיו יגלו ויגלו ויגלו. אז כל הדרשות הן מסביב לזה לא חשוב המקום. כן, צריך לשנות את התורה או להתרחק בשביל התורה וכל מיני דברים כאלה. בסדר, זה היה ג' בדף וד'. התורה עוברת עכשיו לגליל. יישוב יהודי בגליל היה מאז ומתמיד. כל תקופת בית שני יש לנו יהודה וגליל. בעלייה לרגל, אנחנו נוציא אנשי גליל שעולים לרגל. אין רצף טריטורי בין יהודה לבין הגליל. כיוון שביניהם יושבים האויב הגדול שיש לעם ישראל בבית שני, שמורונים, יפה. שמורונים יושבים גם בשכם, גם בעיר בשם גנים שנמצאת בין יהודה וגליל. אנחנו
אנחנו מזהים אותה היום לפעמים ג'נין, לא, לא בטוחים, אבל יהודים יושבים בגליל, יש לנו סיפורים של עלייה לרגל וכל מיני אנשי יהודה ואנשי הגליל, שלוש ארצות לשביעית, כן, יהודה לגליל, הגליל ועבר הירדן. תמיד יש לנו יהודה וגליל, זה הביטוי בבית שני. אז בואו מכל נביא לכם את הנקופה במחקר להגיד שתלמידי החכמים יושבים ביהודה והבעלי בתים יושבים בגליל. אז נביא לכם מספרו של פרופסור אהרון אופנהיימר, הגליל בתקופת המשנה. כן? אז מטעמים מובנים לא הבאתי לפה את כל הספר, למרות שספר חובה לרוצה ללמוד את הנושא. אנחנו לא מדברים עכשיו על כל הגליל בתקופת המשנה, אלא רק להעיר, אז הבאתי באמת משתי מקומות בספר. זה אנחנו מביאים ממאמר, אז זה פחות מביך פה להביא קטעי מספר. החוקרים מתלבטים בשאלת אופיו של היישוב היהודי בגליל, כן, זה מתחילת הספר. בימי הבית השני בתקופת יבנה. וממילא, כן, גם בימי הבית השני, גם בתקופת יבנה, זאת אומרת לפני שהתלמידי חכמים הבינו שם. ומילא בשאלה איזה גליל מצאו לפני פליטי מרד בר כוכבא והחכמים שעברו אליו מיהודה. כמובן שאחרי שהם עוברים עליו הוא נהיה העיקר, אבל מה היה קודם? המחקר הנוצרי הפרוטסטנטי, טוב, כבר מגלה דעתו, של המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, הניח את היסוד לדעה מטילה ספק בעצם אופי היהודי של הגליל לפני ירד מר כוכבא. בטענה שתושבי הגליל היו פשוטי עם, חסרי תורה, מתחלקים מיהדות. לזזו היו גם שורשים הפגולדתיים. היא באה להציג את אותו האיש, כן, הנוצרי, כרפורמטור שקם לעזרת יהודי הגליל, שההנהגה היהודית הפרושית התנכרה להם. לעיקרה של דעה זו הצטרפו גם חוקרים בני זמננו שיחסו את העולם, את עולם החכמים והתורה ליהודה ושאירו את הגליל בימים שלפני ברך כבר ריק מתורה ונאום ממצוות. בעקבו הבדיקה מדוקדקת וקורתית של מכלול המקורות דחו חוקרים אחרים את ההשקפה הנזכרת מכל וכל, ולדעתם התברר שהחיים בגליל היו טבועים בחותם הלכתי פרושי ממש כביהודה, ולא היה טיפוס גלילי מיוחד או דפוס חיים נבדל בגליל. זה יפה שמחקר אומר, בעצם אתם מושפעים מהחוקרים במאה הקודמת, החוקרים במאה הקודמת, הנוצרים, והנוצרים פה היו מושפעים מהגלילי שלהם, שרצילו להגיד שבגלל שהיה גלילי וזה וזה. וזה היה מתחילת הספר, קטע מאמצע הספר, מרד בר כוכבא ותוצאותיו הביאו להעתקת מרכז הכובד של היישוב היהודי לגליל. העובדה הבולטת ביותר המחישה הזאת היא שיקומם של מוסדות ההנהגה בגליל, פעילותם שם בהמשך תקופת המשנה והתלמוד. מקומם הראשון של מוסדות ההנהגה בגליל היה באושה. שלנו, הוא שעניין למנות אונם על יישובים מרכזיים בגליל, אך כבר בתקופת יבנה נזכרת אותו מקום שמקיימים בו חיים יהודים פעילים. רבי יהודה בן אילאי, הנזכר ראשון המקור הזה היה בן המקום, הוא מציע לגב המסורת שתייחס בחיוב לשלטונות הרומאים. תכונות אלו הן שהכשירו ככל הנראה את אושה ליהודה כמקום השבם של מוסדות ההנהגה בדור ראשון אחר המרד. השדר שמעזר ההנהגה באושה לזקני הגליל מלמד על המגמה להמשיך את המסורת של תקופת יבנה, שמלמד את לימוד התורה במרכז ומערכת למה יושבים באושה? כי שם רבי יהודה בן אילאי. אבל יותר מזה, רבי יהודה בר אילאי הוא לא תמיד רבי עקיבא, כי הוא למד בגליל, אבל הוא לא תמיד גם רבי עקיבא בזה שהוא לא, הוא התנגד למרד. ודיברנו על רבי חנינא בן תרדיון, שהיה בעד מרד עם רבי יוסף בן קיסמא, שזה היה ויכוח פנים גלילי. אז פה בגליל, באושה, אושה היא מתנגדת למרד, ולכן היא שורדת. ובאופן כללי, הגליל פחות משתתף במרד, ורבי יהודה, רבי יהודה בר אילאי, הוא קולט את הפליטים. והפליטים, כמו שאמרנו על יבנה, כן? הפליטים הם פליטים שאינם מורדים. הם אנשים שלא השתתפו במרד, שלא לומר, אולי היו נגד המרד, אנחנו נראים לפחות על אחד מהם שזה לא נכון, שזה רשלי, נדבר עליו, אבל באופן כללי נראים דבריו של אופנהיימר. טוב, קצת על השעון החול שלנו, אני חושב שמצבנו טוב, כי התחלנו קצת באיחור, כן. יהודה והגליל, אמרנו, נזכרים המון המון מקומות, הבאתי ממש מעט מזעיר על קצה המזלג. מקום שנהגו לעשות מנחה בערבי פסחים עד חצות עושים, מקום שנהגו שלא לעשות אין עושים, כן, פרק הידוע, פרק רביעי בערבי פסחים, שם הפרק מקום שנהגו, הראשון קשור לנושא של ערבי פסחים, לכן הוא מובא בפסחים. אבל השאר יהיה כל הפרק יגיד מקום שנהגו כך, מקום שנהגו כך. זה קובץ שנכנס כדרך עריכת המשנה לפי הפריט הראשון בקובץ. אולי נעביר שיעור עריכת המשנה ואם נספיק נעביר שני שיעורים על רבי, מי יודע. אבל אחר כך מפרטים במשנה ה' מה זה המקום הזה. סתם אמרו, מקום שנהגו, מקום שלא נהגו.
אומרים, לא, אנחנו יודעים מה זה. חכמים אומרים, ביהודה היו עושים מלאכה בערבי פסחים עד חצות, ובגליל לא היו עושים כל עיקר. אז זה כדי שלא תזלזלו בגליל, כן? הגליל פה יותר החמירו. כן? זאת אומרת, מקום שנהגו לעשות זה יהודה. מקום שלא נהגו זה גליל. אלא שתנה הראשון סתם, והמשנה המאוחרת בשם חכמים מגלה לנו מיהו המקום שנהגו ומיהו המקום שלא נהגו, ואם תראו חומרה בגליל. משנה בכתובות, הסוף פרק ד' בכתובות אוסף את דברים שלמרות שהם לא כתובים. כל הנוסח של הכתובה שם, כתובה בנבחרים. כן, נכון. עכשיו, הסוף פרק ד' מדבר על דברים, בדיוק, דברים שגם אם לא כתובים בכתובה, הם בכל אופן חובות הבעל, תנאי בעדים. הם חובות הבעל, וגם אם הוא כתבת את זה בכתובה, אתה חייב את זה. ואז המשנה האחרונה שם בפרק, אם לא כתב לה בכתובה, את תהי יצווה בביתי ומצענה מנכסי כל ימי מגדל מנותייך בביתי, שזה כנגד היורשים, שהאלמנה יכולה לשבת בביתו, הכוונה היא עד שהיא מקבלת את כתובתה, או גובה כתובתה, או עד שהיא מתחתנת. בינתיים יושבת בביתו, וכמובן אם הכתובה היא נמוכה או שאין שם כסף, אז היא פשוט נשארת לגור בבית. עכשיו תחשבו על היורשים שרוצים למכור את הבית או לגור בבית, שזה הירושה שלהם, אבל תקועה שם עם האלמנה הזקנה, זה אגב לא חייב להיות האמא, זה יכול להיות בנים מאמא אחרת, אבל אפילו לא כתב לה את זה בכתובה, חייב שהוא תנאי בדין. ככה היו אנשי ירושלים כותבים. זה משפט שהיה עכשיו אנשי ירושלים כמובן, זה לפני החורבן, זה מסורת. ככה אנשי ירושלים כותבים מסורת מתקופת ירושלים. אבל מה קורה אחרי תקופת ירושלים? אנשי גליל היו כותבים כאנשי ירושלים. אנשי יהודה היו כותבים, היה למשפט אחר. עד שירצו ירושים, ליתן לך כתובתך. לפיכך, אם רצו ירושים, נותנים לה כתובתה ופותרים אותה. גם פה נראה כאילו המשנה היא לטובת אנשי הגליל, כן? למרות שיש בירושלמי אומר, שאנשי גליל לא חסו על ממונם וחסו על כבודם. ואנשי יהודה ההפך, לא, לא חשוב, אבל בגדול זה נראה ממש, נכון? שאנשי יהודה אמרו, יכולים היורשים לפנות אותה מהבית. היא יושב בבית עד שתקבל את הכסף, עד שתקבל את הכתובה. אבל או שהיא לא רוצה, או שכתובה נמוכה, או שלא יודע מה, אז היא נשארת בבית גם. אלמנה אולי היא מבוגרת, היא רוצה לשבת בבית עד מותה, ובמקום הבית שיקבלו את הכתובה היורשים. אז היורשים יכולים לפנות אותה מהבית ביהודה בתנאי שיתנו לה את הכתובה. כן? נותנים לה כסף יפה במזומן ביד, אבל יכולים לפנות אותה מהבית. כך הבדל בין יהודה לבין הגליל. אני ממש חושב שהמשנה הזאת בעד אנשי הגליל. א', זה יותר אנושי. וב', זה מה זה? איזה מקורות? בדיוק. אנשי הגליל פה המשיכו את מסורת ירושלים, עיר הקודש, עשו כמנהג אנשי ירושלים, קיבלו על עצמם לא לפנות את ירושלים. בעירובין יש גמרא מעניינת שמביאה כמה מקורות. הבאתי את הראשון, אמר יהודה מערב, בני יהודה שהקפידו על לשונם נתקיימה תורתם בידם. בני גליל שלא הקפידו על לשונם לא נתקיימה תורתם בידם. יש פה כמה סיבות. הראשון זה הלשון, האחרים זה דברים אחרים, אין שם כל כך הקשר. אחר כך הגמרא דנה מה זה שהקפיד על לשונם, והדוגמה שם שתי דוגמאות, והראשונה זה אם נכתוב מעברים באלף או בעין, וזה הנושא שם של עירובין, של עיבורה של עיר, אם עיבורה של עיר זה במשנה שם, זה באלף או בעין, שאנשי יהודה הקפידו לכתוב את זה בעין. לא בטוח אם היה להם מסורת שכותבים עיבורה של עיר באלף, למה זה כל כך נורא, אבל יש שם כמה סיבות שאומרים של זה, שבני יהודה התקיימה תורתם ובני גליל לא התקיימה תורתם. אם כי אפשר להעביר את המעברים הזה, יש בירושלמי בברכות, אין מעבירים לפני התיבה לא חיפנים ולא בישנים, הכוונה בית שענים, ולא טבעונים, היא טבעון. לפני שהם עושים העין חטים והעינים עין, כאילו עינים בעין, עינים באלף. כן, ומי זה, הם לא מדברים, הם לא מדברים. ומה זה החיפאים, מה זה החיפאים בית שענים וטבעונים? זה הצפוניים, כן, שהם לא... ואם היה לשונו ארוך, מותר.
כך בירושלמי. והבאתי לכם בבבלי במגילה, אין מורידים לפני התיבה, לא אנשי בית שאן ולא אנשי בית חיפה ולא אנשי טבעונים, כן, זה קריאת טבעון, זה לא אנשים שלא אוכלים בשר, בני שקוראים לאלפים עיינים ולעיינים אלפים. אז הנה אתם רואים שכן, זאת המסורת של העיבורה של עיר, אם זה בעין או באלף, לא הקפידו על שונם, לכן לא התקיים, לא נתקיימה תורתם בידם. מעניין? מרחיק לכם. ואחרון, על יהודה והגליל. לא הבאתי לכם את המחלוקת, כי זה ארוך, מלכיות זיכרונות ושופרות. זה שלוש ברכות. אומרים שלוש לפניהם ושלוש אחריהם, זה עוד שלוש ושלוש, זה תשע ברכות. וצריך להגיד עוד ברכה, שזה ברכת קדושת היום, כן? הרי זה שלוש נוסף לשבע. כל שבת וחג יש לנו שבע, אנחנו מוסיפים מחויות וזיכרונות ושופרות, שבע ועוד שלוש, סך הכל. ודאי שצריך להיות תשע ולא עשר. המוסתנאים ידעו שיש תשע ברכות. כל עניין של ראש השנה זה, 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 זה כך. שלוש של שלוש שלוש, נכון? יש שלוש קולות, כפול שלוש, כמה סך הכל? עשר. עשר. ואז את העשר עושים הלכות זה חודות הון, עושים שלושים. ונגיד לעשות שלוש שנות השלושים הזה. כמה סך הכל? מאה קולות. ככה זה גם בפסוקים. מלכויות לזכון צבא שפרות. עשר מהתורה, עשר מהנביאים, כל אחד שלוש. אחד שלוש מהתורה, שלוש מהנביאים, שלוש מהכתובים, שלוש מתהילים, שלוש מהנביאים. סך הכל כמה? עשר. שלוש כפול שלוש, זה שם עשר. ככה זה בראש השנה. אז פה, השלוש, שלוש, שלוש ואחד, ודאי להם שהעשר הזה הוא תשע ברכות. אלא שאלה, מה מאחדים? וזה מחלוקת גדולה בין רבי יוחנן בן נורי לבין רבי עקיבא, עם קדושת, עם קדושת היום, עם קדושת, סליחה, עם מלכויות עם קדושת היום, או מלכויות עם קדושת השם. עם מלכויות עם קדושת השם, או מלכויות עם קדושת היום. כן. איפה קדושת היום במלכויות? לא, בכל מקרה. לא. יש שלוש ראשונות, שלוש אמצעיות ושלוש אחרונות. השאלה אם מלכויות עם קדושת היום, עם קדושת השם, זה השלישית, ואז אתה אומר קדושת היום בפני עצמה. ואז מה החתימה של רבי יוחנן בן נורי? החתימה הרגילה ברוכות השם, האל הקדוש. אז איך הוא חותם ביחד עם מלכויות? המלך הקדוש. וזה רבי יוחנן בן נורי, רבי עקיבא מאחד את קדושת היום, מה זה קדושת היום? מקדש ישראל והזמנים. הוא מאחד את זה עם מלכויות, אז מה, איך הוא חותם? ברוך אתה השם, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל והזמנים. אז מה אנחנו עושים כמובן? את שניהם. האמת היא שאנחנו פוסקים כרבי עקיבא, אבל תפילותיו שלי, יותר מזה. אנחנו בקדושת היום, בראש השנה וביום כיפור. אנחנו אומרים, אתה קדוש שלך קדוש, וקדושים יכולים לך סלע, כי אומר הקדוש, אתה? לא אומרים ברוך אתה, ואז לדור ודור המליכו לאל, כי הוא לבדו מרום קדוש, ובכן, התקדש, שמך. הוא אומר, לא, חלקו, כל המלכויות, אנחנו אומרים בעצם מלכויות, גם נוסח רבי יוחנן בן נורי. לא, חשוב, זה לא השיעור עכשיו. מה השיעור עכשיו? שאלה גדולה, איך לברך עם מלכויות ביחד עם קדושת היום, מלכויות ביחד עם קדושת השם. אגב, לא היה נוסח קבוע, זה היה חזן, היה צריך לדעת איך לצרף. נוסח קבוע שלנו קורא לזה הגמרא תקיעתא דבי רב. כנראה זה מדור ראשון של המוראים. ביהודה נהגו כרבי עקיבא, בגליל כרבי יוחנן בן נורי. רבי יוחנן בן נורי בעצמו היה גלילי. הוא היה מבית שערים. אני אזכיר אותו בשיעור הבא. אולי לא. ביהודה נהגו כרבי עקיבא, בגליל כרבי יוחנן בן נורי. עבר ועשה ביהודה כגליל, וגליל כיהודה, יצא. וכשקידשו את השנה באושה, ביום הראשון, הכוונה ליום הראשון של ראש השנה, התכנסו בראש השנה באושה, הסנהדרין, כן? ביום הראשון עבר רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, ואמר כדברי רבי יוחנן בן נורי. אמר רבן שמעון בן גמליאל, רבן שמעון בן גמליאל גולה מיבנה, אגב, בכמה שנים אחר כך, גולה גם הוא מיבנה לאושה, ויושב כנשיא באושה. אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היינו נוהגים כאן ביבנה. אני רואה פה, זה זקנים כאלה מצקצקים בלשונם בבית כנסת. אך, איך הוא פה באושה? נו, אז מה התשובה?
לא, כי הוא באושה, זה מנהג הגליל. אבל בכל אופן רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא, אנחנו פה בסנהדרין, אנחנו לא עושים פה כמו, אני שאומר בעיניי, זקני יבנה, שאומרים, לא היינו נוהגים כביבנה. ביום השני אמר רבי חנינא בנו של רבי יוסי הגלילי, ואמר, אמר הכוונה, אמר את התפילה, הוא היה חזן, ואמר כדברי רבי עקיבא, הוא חתם ביבנה, זה? אמר רשב"ג, ככה היינו נוהגים ביבנה. בוא, עשה לו נחת. נוסח אחיד, כן, עושים יום ראשון כמנהג הגליל, ויום שני כמנהג יהודה, ואומר, לא, לא שהתכוונו, אלא היה חזן, היה חזן, באושה, יש תסיסה של מגיעים, מגיעים חכמי הדרום, עושים כמנהג הגליל, אז לא היינו עושים כמנהג ביבנה, עושים כמנהג יהודה, ככה היינו עושים ביבנה. אין יותר יהודה, כן? הסנדרין, מה זה יותר יהודה? אי אפשר להגיד את זה. אבל אין יותר, התורה כבר, אין, אנחנו כל הזמן, תורה ביהודה ולא בבבל. פה יהודה מול הגליל. מעכשיו כל מקומות הסנדרין יהיו ערים בדרום, ויהיה אלטרנטיבה, יהיה משנת בר כפרה, אולי נדבר עליו שנדבר על רבי, שיושב לו תנא בדרום ועורך משנה אלטרנטיבית. יהיה מעט תורה בדרום, אבל יבנה לא תקום עוד, והסנהדרין, זה נשמע כאילו הסנהדרין יחסית כמו מקום השכינה, כן? 10 מסעות נסעה שכינה, כנגדם גלתה סנהדרין. הסנהדרין היא השכינה, תהיה מעכשיו בגליל. וכשעכשיו אנחנו מדבר על הטעמים החשובים, ברובם הם יהיו בגליל, בתי המדרש החשובים, חוץ מכמה יוצאי דופן, זה לא בית מדרש במובן הבבלי. בית מדרש, הכוונה, יושב תנה, ואצלו לומדים. בארץ ישראל, מה קורה כשהתנה מת? מה עושים תלמידים? מי שתלמיד מספיק חכם וזקן, מקים מי שלא, ומי שלא. מחפש תנה אחר לעבור ללמוד אצלו. מה קורה בבבל כשראש הישיבה מת? יש ראש ישיבה חדש. הישיבה יותר חזקה מהאנשים. בבבל אנחנו מדבר על ישיבות, ובארץ ישראל בתקופה הזאת אנחנו מדבר על בתי מדרש. שבית מדרש מבוסס על התנה. אבל עכשיו יש לנו שמד. ויהודה חריבה. ואז אנחנו גולים. ועכשיו יקומו לנו בתי מדרש חדשים, רובם בגליל החשובים שבהם, אני מעז להגיד, בגליל. כן, לא עוד משרינו לוד ובני ברק וכמובן יבנה. זהו, עד כאן על אושה כאמור. החל מהשיעור הבא אנחנו נדבר על דור התלמידים. ארבעה שיעורים אני חושב, או יכול שאתם תהיו פה. כל שיעור יודגש לתנה אחר, כי יש להם ניואנסים בתורתם. מאוד, למרות שכולם באים פחות או יותר מתוך בית מדרש, ההבדלים בתורתם מאוד חשובים. עד כאן, לילה טוב.